מזמור קד. ברכי נפשי את אדוני, אדוני אלוהי גדלת מאוד, הוד והדר לבשת, עוטה אור כסלמה, נוטה שמים כיריעה, המקרב המים עליותיו, השם עבים רכובו, המהלך על כנפי רוח, עושה מלאכיו רוחות, משרתיו אש לוהט, יסד ארץ על מכוניה, בל תמות עולם ועד, תהום כלבוש כיסיתו, על הרים יעמדו מים, מן גערתך ינוסון, מן כל רעמך יחפזון, יעלו הרים ירדו וקעות, אל מקום זה יסדת להם. גבול שמת בל יעבורון, בל ישובון לחסות הארץ. המשלח מעיינים בנחלים, בין הרים יהלכון. ישקו כל חייתו שדי, ישברו פראים צמאם. עליהם עוף השמיים ישכון, מבין עופאים ייתנו קול. משקה הרים מעליותיו, מפרי מעשיך תשבע הארץ. מצמיח חציר לבהמה, ועשב לעבודת האדם, להוציא לחם מן הארץ. ויין ישמח לבב אנוש, להצהיל פנים משמן, ולחם לבב אנוש יסעד. יסבעו עצי אדוני, ארזי לבנון אשר נטע, אשר שם ציפורים יקננו, חסידה וראשים בתה, הרים הגבוהים ליעלים, סלעים מחסה לשפנים, עשה ירח למועדים, שמש ידע מבואו, תשת חושך ויהי לילה, בו תרמוס כל חייתו יער. הכפירים שואגים לטרף, ולבקש מאל אוכלם. תזרח השמש יאספון, ואל מעונותם ירבצון. יצא אדם לפועלו, ולעבודתו עד ערב. מה רבו מעשיך, אדוני? כולם בחוכמה עשית, מלאה הארץ קנייניך. זה הים גדול ורחב ידיים, שם רמס ואין מספר, חיות קטנות עם גדולות. שם אוניות יהלכון, לוויתן זה יצרת לשחק בו, כולם אליך יסברון לתת אוכלם בעיתו. תיתן להם ילקוטון, תפתח ידך יסבעון טוב, תסתיר פניך ייבהלון, תוסף רוחם יגבעון, ואל עפרם ישובון. תשלח רוחך ייבראון, ותחדש פני אדמה. יהי כבוד אדוני לעולם, ישמח אדוני במעשיו. המביט לארץ ותרעד, ייגע בהרים ויעשנו. אשירה לאדוני בחיי, אזמרה לאלוהי בעודי. יערב עליו שיחי, אנוכי אשמח באדוני, יתמו חטאים מן הארץ, ורשעים עוד אינם, ברכי נפשי את אדוני, הללויה.